שלום, אני שרי סטולר, ובסרטון היום נצלול לעולם המרתק של התפתחות תינוקות. רוב התינוקות מתחילים להתיישם סביב גיל 6 חודשים. אם תינוק מנסה להתיישב בגיל צעיר יותר, זה מעיד על סקרנות ורצון לראות את העולם מזווית חדשה, ויש לתמוך בזה. בכל פעם שהתינוק שלנו מזדקף ומתרחק מגופנו, הוא מאמן את השרירים סביב הגב, שרירי הבטן והגב, ומתחזק. לכן אפשרו לו להתנתק מגופכם ולחזור. אם התינוק יוזם זאת ובעצם אומר לכם, אני יכול. מה חשוב לדעת? תמיכת ההורה בגוף התינוק בישיבה מורידה עומס רב מגופו. בצורה הזאת, האגן יציב, הגב זקוף, הידיים בקו האמצע, אנחנו תומכים בתינוק. לכן גם בגילאים שתינוקות רחוקים מישיבה עצמאית, הם נהנים מאוד ממנח של ישיבה, וזה לא מזיק להם לגב. מה לא לעשות? לא מומלץ להושיב תינוקות באופן פסיבי, כגון עם קריות סביבם. מה כדאי לעשות? אם התינוק לא יודע להתיישב באופן עצמאי, הפעילות העיקרית צריכה להיות שכיבה על הבטן. ניתן לתרגל ישיבה בזמני אכילה ומשחק. עד 3 פעמים ביום, לכ-5 דקות, תחת השכחה צמודה. תודה שצפיתם. זכרו, כל תינוק הוא עולם ומלואו, וכל שלב בהתפתחותו חשוב וייחודי. אם יש לכם שאלות וספקות, תמיד מומלץ לפנות לפיזיותרפיסט מומחה, שיהיה לכם יום נפלא ובריא.